שם זה אורכי גל של האור. של האור. ואז אתה תראה... מעלות קלווין. בדיוק. אז במעלות קלווין אתה מתייחס ממעלות קלווין הנמוך למעלות קלווין הגדול, הגבוה. זה כבר מושג. עכשיו, אם אתה מסתכל, יש לנו אור שאנחנו לא רואים אותו. נכון. רק... זה התחום של הספקטרום. נכון. טוב. כל מטרים, יש ספקטרום הנראה, יש הספקטרום שלא נראה. נכון. אתה מתייחס אולי לספקטרום הנראה. מה שאתה תראה בתחס בתמונה, אבל בשביל לעשות כל מיני פילטרים על התמונה שלך, אוקיי? או למשל בסאונד, יש תדרים, אני לא מסוגל לשמוע, מה זה משורקית כלבים? אתה שורק, אני שומע כלום. הכלב מסוגל לשמוע תדירויות מסוימות, נגיד, תדירות הזאת אני מסוגל לשמוע, זה אני מסוגל לשמוע, זה כבר לא, אבל הכלב כן מסוגל. ועכשיו, נגיד, אני עכשיו מקליט סקסופון. הסקסופון מוציא לי את האות הזה, אוקיי? עכשיו, ממילא האוזן שלי לא שומעת את הדבר הזה, זה מפריע לכלבים, אני יודע מה. אז מה אני עושה? הטכנאי סאונד, הוא בא, מוריד לי את ההרמוניה הזאת, אוקיי? מוריד לי את הדבר הזה, עושה פילטר עליו, אוקיי? ואז, בתמונה לפני, הנה, אם אני מצייר את הדבר הזה בספקטרום, הנה, יש תדר, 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 הנה. זה הראשון, זה השני, זה השלישי, רואים העוצמות יותר קטנות, אבל התדירות, אתם רואים, זו התדירות שלו הכי נמוכה. מסכימים? מבינים מה אני אומר? לא מבינים. לא. חוץ מדבי, נקודם. הוא מבין. הרן, יש לי בית. בבית יש לי תוכנית, אוקיי? הלכתי לקבלן, ראיתי תוכנית, איך התוכנית נראית? מפת על. אתה רואה כאילו את הדירה מלמעלה. מסכימים? לא. יש כאלה לא מסוגלים להבין ככה. אני לא רוצה. תראה לי איך הדירה נראית באמת. פעם היו עושים דגמים. אוקיי, היו עושים דגמים. היום יש לך את זה במחשב. הוא אומר לך, אין בעיה חביבי, בוא נראה לך. הוא מראה לך כאילו שאתה הולך כמו כזה משחק מחשב. אתה הולך בתוך הדירה. תלת ממן. אתה רואה את זה בתלת ממן. ראינו. רגע, זה לא אותה דירה? זה אותה דירה. רק צורת הסתכלות שונה. מישהו, איך אומרים, מישהו יודע להסתדר רק עם המפה מצוין. יש קרן או לא, אני רוצה, לפעמים נוח לי, בשביל אני רוצה לראות איפה לשים את הארונות. מהסרטוט הלמעלה, לא נוח לי איך לשים את הארונות, איפה לשים את הברז, אני לא יודע מה. אז אתה משתמש בקטע הזה של התלת מימד. זה אותו דבר פה. אנחנו הרבה פעמים מסתכלים כאילו בהסתכלות של אורך הזמן. זה ציר הזמן, זה רגיל. לפעמים נוח לי להסתכל בצורת ספקטרום. דיינו בציר תדר. זו אותה דירה, זו אותו אות. רק מה, במקום שימו לב, הנה, לסרטט את זה עם שלושה גרפים, אוקיי? והרבה קשקוש ידע פה, במקום זה כל השלושה האלה, אני מסרטט אותם... בגרף אחד. בצורה כזאת. וגם אתה יודע את הגרף של תדרים. ניתן לכם מספרים. 30 וולט, אני יודע מה, 15 וולט, ו7.5, אוקיי? הנה. זה 30, זה 15, זה 7.5. מה יותר תכלס, כאילו, מה יותר תמציתי? זה, אוקיי? זה הספקטרום, זה לפעמים נוח להסתכל על זה בצורה כזאת. ואז הנה, עשיתי את הפילטר, אני צריך להוריד את הדבר הזה. רואים, לפני השינוי, לפני הפילטר זה נראה ככה. אחרי השינוי איך זה ייראה? בלי התדר הקטן. הנה, אתה רואה את זה בצורה יותר מוחשית. למה אני כל כך מבזבז זמן להסביר לכם את זה? כי שנה שלישית, לא יודע אם זוכרים, ביום שלישי באו פה לבכות, נעמד בקרה, שנה שלישית, אתם תתעסקו עם זה. ראינו שהציר שלכם יהיה באמת ציר תדר. איך נעבוד עם צורך? כן, זה לשימושים של בקרה. בבקרה למשל, המעגלים קצת יותר מתוסבכים, נוח לי להסתכל על זה בקטע של תדר. אוקיי? תזכרו את זה כבר מעכשיו, כבר שמעתם. איפה היינו? אתה רוצה לעשות חזרה לסינוס. זה אותה שהוא שם בכלל, לא? אחד. זה שקט, יש פה ממש כולם בשוק, או שאני לא יודע מה. מההרצים. גם זה שקט שכולם כולם. אתה בשוק בגלל זה, אתה רגיל הרע.
חבר'ה של כיתת האלקטרוניקה, אני כל הזמן אומר להם, חבר'ה, תהיו בשקט, הכיתת החשמל משיגה אתכם, וזה והכל. אז בשביל קצת לזרבן אותם. תהיו בשקט, זה מפריע. אחד עכשיו מסתכל בהקלטות, אתה אומר לי, מה אתה משחק אותה, אתה דופק כל הזמן על הכוח, וכל הזמן על... כל הזמן על הזה. דופק על הלוח, אבל לפחות אתכם קצת מתקדם יותר. זה יאמר לזכותכם. מתפכו יותר. אני לא מורה למתמטיקה, אתה נראה כל פעם על זה, ואני חושב קיבלה מאיתם בציינים יותר גבוהים. תראו, מה סרטטתי פה? זה עכשיו נטו מתמטיקה, אוקיי? זה ציר, זווית, יש לי כאילו, זה מראה לי סינוס אלפא. המשתנה שכן נכתוב, E שווה סינוס אלפא. אוקיי, יש לכם פונקציה. מה זה E? סתם. לא קבוע, E. זה מתח. תלמדו כלל, כל גודל פיזיקלי שהוא משתנה, כותבים אותו באותיות, אתם רואים את זה במשוות דיפרנציאליות שעשינו, אוקיי? מה כתוב פה? y שווה x עם פונקציה, אתה מופיע עליו בריבוע, אוקיי? פה מה כתוב? קח את ה-x ובכלל קח את ה-alpha, תופיע עליו איזה פונקציה? סינוס. פה ציר ה-y שלי בעצם לפי מה הוא נבנה? לפי סינוס על alpha. עכשיו ה-alpha נע בין 0 ל-360 מעלות. לפעמים אנחנו נותנים רדיאנים, בואו תעזרו לי. כמה זה 360 מעלות ברדיאנים? 180. 2 פעמים.